כן. כן, כמה אנחנו יכולים להביא את המידה? קו וחצי, וזה נראה כמו כלום. מה זה חלאס? ממש קשה, מה זה? קו וחצי להעמיד מידה, באמת. מה זה הביזיון הזה? עשינו לעבוד אתכם בראש טוב, וככה אתם זורקים. מה זה? חלאס, תעופו, תרימו, תתעוררו, תעופו. לא יודע מה תעשו, תעופו באוויר, חלאס, יאללה. אני נותן לכם עכשיו זמן. יאי! באמת! יאי! יאי, לא ידעתי שיש לנו לימוף בקטע. לא ידעתי שרפתי תעופו על עצמכם באוויר, באמת, זה לא זמן ארוך. תקשיבו, עכשיו השעה 9, בשעה 12, בשעה 1, שר עומד, ואחרי שגם אכלתם בזמן. סגור? תעופו באוויר. 1, צאו.